אנחנו פורקים, נכנסים לתוך המבנה, מתחילים לעלות בגרם לכיוון הדירה שלה, פורצים לתוך הדירה, ופה הכל קורה בשניות בודדות, מזהים את השלושה מחבלים, רצים בתוך הבית ונכנסים לאיזושהי נקודה מסוימת. הכוח שנכנס פנימה מנטרל אותם מאוד מאוד מהר, ונע כמה שיותר מהר לכיוון החדר שבו שיערנו שיכול להיות שהחטופה תהיה בה. פרצו את הדלת, נכנסו פנימה, ושם מצאו את נועה, יושבת בפינה על המיטה, מבוהלת מאוד, מפוחדת מאוד, לא מבינה בשלב הראשון מה קורה. הלוחם הראשון שמגיע אליה אומר לה, נועה, בקול קצת חנוק צריך להגיד, גם הוא התרגש באותו רגע, אמר לה, נועה, באנו להציל אותך, לוקחים אותך הביתה. היא לא הבינה את הסיטואציה, אני חושב שהיא גם לא האמינה שזה מה שקורה. היא הייתה יחפה, לא היה לנו זמן לנעול לנעליים או לעשות פעולות אחרות. אחד הלוחמים, ד' פשוט סחב אותה בסכמח על הגב. הצמדנו עוד שני לוחמים קדימה ואחורה בשביל להיות ממש שכפ"ץ אנושי לנועה שנוכל להוציא אותה החוצה. השאלה הראשונה שהיא שאלה, היא ישבה לידי, חיפקתי אותה, עטפנו אותה כולנו, והדבר הראשון שהיא שואלת זה אם אמא שלי בחיים. שאלה, אמא שלי בחיים? אמרנו לה שכן, ואז היא הסתכלה ככה לתוך הרכב על כולם והיא שאלה, אתם בטוחים? אמרתי לה, כן, אנחנו בטוחים, בשביל זה באנו להחזיר אותך לאמא.